יפ יפ. אלבז על המייק. יו יו. MC אנר. לפני כמה שנים בדירת שותפים בתל אביב, שעבור שחר תיאטרון היה עוד רק תחביב, אבל לא הייתה אצלה במקום הראשון. אבל לליטל השדכנית היה רעיון. אז ליטל השדכנית שילמה למונית, שלחה אותה ליפו בלי שום תוכנית. ששחר חשבה כשהמצב אבוד, פתאום על הגבעה התגלה בחור חמוד, שיער שחור ומבט מערפל, הוא הציג את עצמו. שלום, קוראים לי דניאל. הדייט זרם, היה ממש חלום. והיום על האצבע כבר יש לה טבעת יעלום. שחר אהובה, היום את מתחתנת, אותנו באהבה תמיד מלמדת, גם כשאותה אנחנו מעצבנים. תמיד נשארת עם חיוך על הפנים. שיטות משחק, סטניסלבסקי וצ'אבק, בספסל מאחורה מגלגל את הטבעת על היד מתחת לחופה, לא להאמין שתכף מסיימים תקופה. מה נאחל לזוג כזה מדהים? שתהיו מאושרים כל החיים, תמשיכו להיות זוג מוכשר ומאוהב. ההצגה שלכם מתחילה עכשיו. יואו.